עתה, לאחר שלמדנו מהו יחס, ננסה לפתור בעיות יחס מסובכות קצת יותר. נניח שנתונה לנו כיתה ובה 55 תלמידים. נתון גם היחס בין מספר הבנים למספר הבנות בכיתה. נרשום את היחס ביניהם כך. 4 ל-7, 4.27, 4 בנים ל-7 בנות, על כל 7 בנות. השאלה היא, כמה בנות עלינו לצרף לכיתה כדי שהיחס בין מספר הבנים למספר הבנות יהיה 1 ל-2. על כל בן יהיו 2 בנות. נרשום את היחס המבוקש, 1 ל-2, היחס המקורי הוא 4 ל-7. כלומר, כנגד כל 4 בנים יש בכיתה 7 בנות. אנחנו רוצים לדעת כמה בנות יש לצרף לכיתה כדי שכנגד כל בן יהיה 2 בנות. איך נפתור את הבעיה? כפי שראינו במצגת הראשונה בנושא היחס, אם אנחנו יודעים מהו מספר התלמידים בכיתה ומהו היחס בין מספר הבנים למספר הבנות בה, אנחנו יכולים לחשב את מספר הבנים והבנות בכיתה. היחס הנתון בין מספר הבנים למספר הבנות הוא 4 ל-7. מה משמעות הדבר? ובכן, נחבט שני המספרים, 4 ו-7. משמעות הדבר שבכל קבוצה של 11 תלמידים, יש 4 בנים ו-7 בנות. זו משמעות היחס 4 ל-7. כלומר, אם נחלק את הכיתה לקבוצות של 11 תלמידים, יהיו 4 בנים ו-7 בנות בכל קבוצה. נרשום זאת. בכל קבוצה של 11 תלמידים יש 4 בנים ו-7 בנות. ובכל קבוצה יש מספר דומה של בנים ובנות. כמה קבוצות של 11 תלמידים יש בכיתה? בכיתה יש 55 תלמידים. יש בה 55 תלמידים בסך הכל. ואנחנו מחלקים את הכיתה לקבוצה של 11. בכל קבוצה כזאת עם מספר דומה של בנים ובנות, ובכן, כמה קבוצות כאלה של 11 תלמידים, כל אחת יש בכיתה? מספר התלמידים בכיתה לחלק ל-11 שווה ל-5. כלומר, בכיתה יש 5 קבוצות של 11 תלמידים כל אחת. פתרנו כבר תרגיל דומה, נכון? בכל קבוצה יש 4 בנים ו-7 בנות. ויש 5 קבוצות כאלה. 5 קבוצות שבכל אחת מהן יש 4 בנים. ובסך הכל, יש בכיתה 5 כפול 4, 20 בנים. בכיתה יש 5 קבוצות שבכל אחת מהן יש 7 בנות. 5 כפול 7, ובסך הכל יש בכיתה 35 בנות. נבדוק את החישוב, מספר הבנים 20 ועוד מספר הבנות 35 שווה ל-55. היחס בין 20-35 הוא 4 ל-7, כך שהחישוב שלנו, נכון? ובכן, זהו היחס המספרי הנתון. כדי לשנות את היחס בין מספר הבנים למספר הבנות, עלינו לצרף לכיתה עוד בנות. איזה כיף. בכיתה המקורית יש 20 בנים. נרשום זאת, 20 בנים. ו-35 בנות. אלה המספרים שחישבנו. אנחנו רוצים לצרף לכיתה כמה בנות. ובכן, נצרף לכיתה עוד G בנות. כך שהיחס החדש בין מספר הבנים למספר הבנות יהיה 1 ל-2. קיבלנו משוואה עם נעלם 1. נפתור אותה. אפשר לעשות את החישוב בראש. אם יחס של 1 ל-2 שווה ליחס של 20 ל-1 שווה 1 ל-2 מ-2, 20 שווה לחצי מ-40, יחס של 20 ל-40. מכאן ש-G שווה ל-5. אם נרצה לחשב בדרך אלגברית, נכפיל בהצלבה את המכנה והמונה של אגף שמאל ואגף ימין, ולהפך ונקבל 35 ועוד G שווה ל-2 כפול 20, ששווה ל-40, וזו התוצאה שקיבלנו בחישוב, הגענו לאותו מספר 40. חסר 35 משני אגפי המשוואה, ונקבל G שווה 5. אם נצרף לכיתה 5 בנות, מספר הבנות בכיתה יהיה 40. ובכן, בכיתה יש עתה 40 בנות ו-20 בנים,
כך שהיחס ביניהם הוא 20 ל-40, כלומר 2 ל-4 או 1 ל-2, ופתרנו את הבעיה.